בואי, זה שייתים. יו, את כל כך יפה, באמת. טוב, אנחנו בשירותים, ואת רואה פה? יפה. טוב, אני קצת ליד אנשים בחניון של האוניברסיטה, אבל אני הגעתי לאוניברסיטה. היום זה היום של החתונה של מנהל. יש לי בוחן היום. ואני פתחתי פודקאסט, אז קוראים לו מכשפה מספר 4, זה השם שלו, למי שלא זוכר. פשוט תכתבו את זה בספוטיפיי, או יהיה קישור למטה בתיבת המידע, ותוכלו ללחוץ, ואני מתחילה לעלות לשם דברים, כאילו שאני לא מדברת עליהם בערוץ, בדרך כלל או שעדיין לא פתחתי, אז אני מחכה שתשמעו. טוב, בקיצור, סיימתי עכשיו את הבוחן שלי, אני בדרך לחניון וישר אני אסע להנהל. אנחנו נתחיל את כל היום הזה, קינת בליב. באמת, אם לא יצא לכם לעשות ולוג בחוץ, לא תדעו מה עובר עליי. מדברת לעצמי ולמצלמה. אנבוקסינג. עושים כזה חלוק ויש לך כזה... אבל אל תעשי לה ספוילר לאנבוקסינג. יש צד אחד שכאילו נפתח, אני לא אתן את הצד זה, אבל כאילו... גיליתי. מאוד שכיף פה. מה זה? סבנים. אוי, זה ממש חלוק. אוי, זה של... איש, זה נורא. אומייגאד, יש לי... וואי. האמת שכאילו זה... יש לי עצמי דרך המודל. תניה ועודל ירגנו את כל זה, כן? אני כזה... תניה ועודד עלייך, ארגנו הכל. כן. טים ברייד. אומייגאד, אומייגאד, את זה אני רציתי לראות. ראיתי תמונה של זה. שנייה, ותפתחי את האחרון. זה הכי חשוב. החלוק. נכון, ועכשיו את מתאפרת. מה את חושבת? מה אתה קצת רואים את השם חכי? איזה חמוד זה! ננו, איך את מרגישה? בסדר. טוב, סיוון, דברי אלינו. טוב, אז אנחנו עכשיו, כמו שראיתם, בבית של הנהל, ואני כבר מאופרת. וגם הראיתי להם קודם את השמלות, ובסוף בחרנו באדומה, כי אני רציתי, אבל גם כי הנהל אמרה שזה יפה. וגם אמא שלהם. יש לה שם של ווינקסיט, תקשיבו. לא משנה, מי שמצלט אותי עכשיו זאת אדליה, שזאת אחות של הנהל, שאתם כבר אמורים לדעת מי זאת תכלס, אבל אם אתם לא יודעים, באש לכם. כי כבר אמרתי להם מי את. קיצור. עכשיו אנחנו בחוץ, ודליה תעשה לי קצת תמונה, קצת תמונה. אחת בודדת. יוב, אני מתרגשת, אני כאילו, אני בהתלבטות אם אני אבכה או לא, כאילו, לא כאילו, האם אני אבכה? בואי נחליט, אני לא יודעת מה יקרה. טוב, בסדר, נדבר איתכם אחר כך. שנייה, תגידי לנו, מה כרוך בתפקיד שלך? אה, אוקיי. שקט פה. וואו. אני מלווה. יש לי משימות של לה, של הזאת שם. תגבירי. חלק מהמשימות. אני לא שומעת אומר אדם, לא הבנתי מה קורה עדן. מה? עדן, סיוון. עדן, עדן קוראת לי. אני עושה כל מיני דברים עם החתן כי היא לא רואה אותו, הם לא יתראו שבוע, שזה מגניב לדעתי. אנחנו בהפסקת צהריים. בואי, טניה. תראו, היא עשתה לי, אודליה. שלום. זה לא משנה זה. אביאל, מי אתה? תציג את עצמך. טוב, אז אני אביאל אפריאט, אני האח של הכלה. כן, כמו לה, כמו לה, כמו לחמה. בדיוק. שראה לי קופי רייט. קיצר. קשה מאוד, את מחזיק את עצמך. כן. איך אתה מרגיש? שמח. מיליון דולר. כולך קומפלט? מיליון דולר. חותם על הצ'ק? מה זה, אחלה שיהיה? נכון. מיליון דולר? גם אני הרבה פעמים עוד אחת לישור. וחלק ב' חלק ב' בוא נראה מה יעבור את הקאץ.
סתם. לוברין, וואי, זה אחלה של מקום, לוקיישן כדי לעשות רעיונות. נכון, ממש אבל גם יש כזה. יואו, את כל כך יפה, באמת. אני חושבת. אני לא מכירה את הסיפור. לא, זה חיר חמיתי. כן, רואים? זה ממש יפה. טוב, כמו שאתם רואים, אני הגעתי, הם בינתיים בדרך. עדיין לא ראיתי את הבפנים, אבל די בטוחה שמהמם שם. בינתיים החלפתי לבגדים שהייתי איתם קודם, ואנחנו נחליף בפנים לבגדים. ואני מארגנת את התיק שלי שאתם לא רואים כי חשוך פה, שאני אקח איתי כל דבר שאני אצטרך, כמו איפור, את המחליק שלי, כזה אם יש בעיות עם שיער, אני מלווה, אני, יש לי משימות כזה שהנהלת צריכה שאני אעשה, ויהיה טיל. והגענו, הגענו. Majesty, we give, you give us this. Hello. And this. And we משהו משהו to a princess. את ראית את זה נכון? לא, מה? מה? זה כמו בסרט של לא, נסיכה בהפתעה, זה כזה מישהי ממש ממש מכוער ואת כזה, מה שעשי? טוב, אנחנו בשירותים והתאורה פה? יפה. היי, לא, די לא. היי, ביצ'ז. אנחנו מחכות שהיא תתלבש ואז אנחנו נתלבש? מה? אנחנו בחדר האחורי. אוללה. בשביל מה אני מתעדת? נסיכות דיסני כולן. אחר כך יש לי משימות לעשות. אז מה בעצם קורה? המשימות מתחילות. אני מרגישה שאני במרצה מיליון. רגע, שאלה. בואו, ואני עכשיו מצלמת שנייה ולוג ממש מהיר. אני עושה משימות כזה של מלווה, מחפשת אנשים וזה, ועכשיו אני צריכה למצוא את הזרקלה. ואין לי מושג איפה הוא, אבל אנחנו נמצא אותו. היא תקועה איתי עכשיו. את לא מבינה איזה מהממת את, אין לה מושג, תקשיבו, אני רואה אותה מצטלמת, אימאלה. אחת הקלות היפות, וגם תקשיבו, נכון את הולכת להוריד אחר כך את השרוולים. היא אחר כך, כאילו אחרי החופה היא תוריד את השרוולים. כן, שיהיה כזה יפה וצנוע כזה. כן, לא, זה ממש, תעשי סיבוב קל, יש לה המון במאחורה. סגן מצלמה. שלום. אז בעצם מה שאנחנו עושות עכשיו בתור חלק מהתפקידים של הברנדמייד זה בעצם לקחת את אלה שהולכים לקחת את הטבעות ולעשות את כל ההלוכה עד לחופה ואת אלה שהולכים לפזר פרחים יפים עד לחופה. עשינו את החלק הראשון, עכשיו עושים את החלק השני והמשימה הראשונה בעצם למצוא את הילדות. למצוא את הילדות? החתן ממש פה מאחוריי. תגידו לה שלום. שם. אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. טוב, אז בעיקרון, אני מצלמת מלא קליפים דרך הטלפון, כי
א', אין לי הרבה סוללה במצלמה, שזה מגניב, זה אומר שצילמנו הרבה. אני עכשיו בחדר שוב, קצת רקדנו, אכלתי מלא, כמו שבטח כבר ראיתם, ואני אמשיך לצלם דרך הטלפון. מישהו הולך להיכנס לפה. בוא נגלה. בקיצור. אני אספר לכם ממש בקצרה כי אין לי סוללה והולך לי חבא כל רגע, איך אני מכירה את הנהל. אני והנהל ביחד מהתיכון, מכיתה י', ישבנו אחת ליד השנייה, כחננו שאנחנו בשולחן הקדמי, ומאז כל פעם היינו יושבות שם, ואז הפכנו לחברות, והיו לנו מלא שטויות, והייתה לנו תקופה שהתרחקנו בגלל איזה משהו שהיה, ואז התקרמנו כי הבנו שהחברות שלנו יותר שווה. שמרנו על קשר כשאני הייתי בצבא, והיא למדה, היא עשתה תואר, היא עתודאית, היא עכשיו התגייסה לצה"ל. ועכשיו אני לומדת והיא בצהל. זה פשוט חברות כזאת שאת אומרת יא אני אהיה בחתונה שלך ואנחנו נעשה ככה וככה, וזה קורה כי נכון היא התחתנה בגיל צעיר, זה, היא הכי בראש של להתחתן, ואתם לא מבינים, אם הייתם מכירים אותה הייתם אומרים וואלה כן, היא בן אדם כל כך אחראי, יש לה פרפקציוניזם, היא מדהימה. וזה באמת, אין לי מעגל חברים שהוא ממש גדול, ואני גם אדבר על זה בפודקאסט שפתחתי. הרבה אנשים רצו שאני אדבר על הנושא הזה, ואני מאוד מצמצמת חברים, כי אני אוהבת אנשים שאני יכולה להיות אמיתית איתם, וגם אם אני לא רואה אותם הרבה, אז אנחנו לא מרגישים כאילו משהו קרה והכל טוב, והיא פשוט מהבחורות האלה, ובגלל זה, ובזכות זה אנחנו חברות. אז כן, במקרה שלא תראו אותי יותר, אני מקווה שנהנתם על הבלוג הזה, אל תשכחו באמת לתת לייק, להירשם, זה ממש ממש עוזר לי. ואני אמשיך ליצור תוכן בשבילכם ולהראות לכם קצת מהחיים שלי. כמובן שחתונה זה לא משהו שאני עושה כל יום, אבל כן.